שריפות זבל וחשדות להלבנת הון. הריח הרע באחת מחברות פינוי הפסולת הגדולות בישראל. חברת טל-אור מפנה מאות אלפי טונות של פסולת בניין בשנה. היא זוכה במכרזי מדינה ועובדת עם גופים ממשלתיים ורשויות מקומיות, ואפילו לוקחת חלק בפינוי הבתים ההרוסים בבארי. אלא שבמקביל, היא חשודה שוב ושוב בגרימת מפגעים סביבתיים ובהפרה שיטתית של החוק. טל-אור החברה פועלת בהתאם לחוק. מאת דניאל דולב, קורא אמיר אשר. הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת מיסודה של הספרייה לעברים, עריכה טכנית, ניר סייג. ב-26 במרץ 2023 החלו לזרום למוקד המשרד להגנת הסביבה תלונות על ריח כימי, אותו נשאה רוח דרום-מערבית לחלקה הדרומי של יבנה. המשאבים הגיעו מכיוון אזור התעשייה הצפוני של אשדוד, וכונן של המשרד נשלח לשטח עם מנהל מחלקת איכות הסביבה של עיריית יבנה. השניים לא הבחינו במשהו חריג והחליטו לסיים את הטיפול בדיווח, אך התלונות המשיכו להצטבר. למחרת הגיע לשירותי הכיבוי דיווח על שריפה גדולה באתר הפסולת של חברת תל-אור קראדי, הנמצא באותו אזור תעשייה. צוותים מכמה תחנות הוזעקו למקום. לאחר שעות הצהריים נראה היה שהושגה שליטה על הלהבות, אך עד מהרה התחדשה האש. בשעות אחר הצהריים, כאשר הגיע למקום יניר בן אריה, פקח יחידת ינשוף, יחידה נגד שריפות והשלכת פסולת ברשות הטבע והגנים, הוא נחרד מהנעשה באתר. התגלה לעיניים מחזה מזעזע, הר ענק של פסולת שכולו בוער בחוזקה ויוצר מפגע עשן כבד בכל אזור אשדוד יבנה, כתב בדוח הפעולה שלו שהגיע לידי שומרים. בן אריה עזב את המקום סביב עשר וחצי בלילה וחזר למחרת, בבוקר ה-28 במרץ. לדבריו, העשן שיצר הר הפסולת הבוער נראה היטב כבר ממושב בית עזרא, הנמצא כ-13 קילומטרים מהאתר של תל-אור קראדי. באותו בוקר הושגה שליטה מלאה על השריפה, אך הבעירה הפנימית בערמת הפסולת נמשכה עוד חודשים לאחר מכן, ואיתם גם ענני הסירחון והעשן בכל רחבי האזור. השריפה הזו מהווה רק חוליה אחת במספר הסתבכויות סביבתיות של חברת קראדי בשנים האחרונות. טלור קראדי היא אחת מחברות פינוי הפסולת הגדולות בישראל, שלפי מסמכים שהגיעו לידי שומרים, מטפלת מדי שנה במאות אלפי טונות של פסולת בניין. החברה ממשיכה לעבוד גם בימים אלה עם גופים ממשלתיים ורשויות מקומיות, ואפילו ההרס שגרמה מלחמת חרבות ברזל הניב לחברה עסקים נוספים עם המדינה. בחודש העבר היא החלה להרוס בתים שנפגעו בקיבוץ בארי, כחלק מהעבודות לשיקום נזקי 7 באוקטובר. אין פינה בלי פסולת. עבודות שיפוצים, פרויקטי פינוי-בינוי ומיזמי תשתית גדולים מייצרים בישראל כ-6.3 מיליון טון של פסולת בניין מדי שנה. על פי הערכות רשמיות במשרד להגנת הסביבה, כמיליון טון בשנה מתוכם, כ-15% מסך הפסולת, מושלכים באופן פיראטי בשטחים פתוחים. בפועל, ההנחה הרווחת היא ששיעור הפסולת שמושלכת באופן בלתי חוקי גדול הרבה יותר. ב-2019 למשל דיווח המשרד כי 93% מפסולת הבניין טופלה באתרים מוסדרים ורק כ-400 אלף טון הושלכו באופן לא חוקי. אלא שכאשר משרד מבקר המדינה בחן את הנתונים לאותה שנה, הוא הגיע למסקנה כי שליש מהפסולת, כ-2.2 מיליון טון, הושלכה באופן בלתי חוקי. אין חולק על כך שסוגיית הטיפול בפסולת היא בעיה לאומית. כמעט בכל יציאה לטבע ניתן לראות ערימות אפורות של שברי בטון, ברזל ואריזות. לא מדובר רק במפגע אסתטי הגורם לירידת ערך הקרקע, לפסולת בניין שאינה מטופלת יש השלכות שליליות נרחבות, כמו זיהום אוויר ומי התהום. בחוות דעת שהגישה דוקטור ליבנה קורדובה ביז'ונר, המנהלת המדעית של מרכז ניטור האוויר הארצי במשרד להגנת הסביבה, היא התייחסה לשריפה הפיראטית של פסולת, וכתבה כי היא גורמת לפליטה של מזהמים רעילים. חומרים אלו גורמים להשפעות בריאותיות שליליות, החל מתסמונות נשימתיות, עלייה בתחלואה הנשימתית וקרדיו-ווסקולריות ועד תחלואה בסרטן. בבסיס ההשלכה הנרחבת של פסולת באופן פיראטי, נמצאת שרשרת הפינוי. בכל פרויקט תשתית נדרש הקבלן להציג אישורים המוכיחים כי פינה את פסולת הבניין לאתר מורשה. הוא סוחר חברת פינוי, ומשלם לה לפי טונות. לאחר מכן, עליו להציג למזמין העבודה חברות ממשלתיות או רשויות, אישור על כך שכל הפסולת פונתה בצורה חוקית, ובהתאם לכך יקבל תשלום כפי שנקבע במכרז. יש חברות שעובדות כחוק, מפנות רק לאתרים מוסדרים ואף ממחזרות כמעט את כל פסולת הבניין, אך יש גם חברות השואפות להגדיל את רווחיהן בכל דרך. במקרים שבהן ניתן לא למחזר את כל הפסולת, יש להפנות חלק ממנה להטמנה ולשלם היטל הטמנה למדינה. כדי להימנע מהתשלום, בוחרות חלק מהחברות להיפטר מהפסולת באופן פיראטי. במקרים רבים מדובר בהשלכה בשטחי הרשות הפלסטינית או בשריפת הפסולת. בכל מקרה, כאן יש צורך לזייף תעודות שקילה, תעודות משלוח ואישורים. מנגד, לפקידי השלטון המקומי אין דרך אפקטיבית לוודא שהאישור שהוצג להם אמיתי, והמשטרה הירוקה היא גוף קטן ואין לה את המשאבים לבצע פעולות אכיפה הדוקות ברחבי הארץ. התוצאה היא שוק פרוע שבו כסף גדול. אם אתה משליך פסולת בשטח פתוח, או אצל אדם שהשתלט על שטח וקולט את המשאיות, זה יעלה לך בדרך כלל בין 200 ל-400 שקל למשאית. אלה מחירים ממש מגוחכים. כשאתה נכנס לאתר מוסדר, העלות היא בין 1,300 ל-2,500 שקל למשאית. אומר סנאץ גיל בן שושן, ראש מפלג משאבים לאומיים ביחידה הארצית לפשיעה הכלכלית. יש גם אתרים עם קיבולת קליטת פסולת מסוימת, ואז הרבה פעמים המפעיל קולט הרבה יותר ממה שהוא יכול לטפל בו. לגבי שאר הפסולת, הוא מצהיר שהוא מחזר אותה, או שהוא הוציא אותה כמצע לשימושים אחרים. לפועל, הוא העיף את זה לשטח ציבורי. תמיכות לצד חקירות. טלאור קראדי, שבבעלות האחים ליאור וטל קראדי, הוקמה ב-2008. לפי הצהרות החברה, ב-2016 עד 2022, היא טיפלה ביותר מ-7 מיליון טון פסולת בניין, כ-15 עד 20 אחוזים מסך פסולת הבניין שטופלה בישראל באותן שנים. בין היתר, החברה מפעילה תחנת מעבר למיון פסולת בדרום תל אביב, מטמנה בנאות חובב וכמה מפעלי מחזור פסולת ומפעלי בטון. מאז 2022 זכתה החברה לתמיכות בסך של כ-7 מיליון שקל מהמשרד להגנת הסביבה עבור שדרוג אתר לטיפול בפסולת הבניין באשקלון. לצד זאת, עם השנים צברה אור קראדי גם תיקים פליליים. ב-2016 למשל, החברה והאחים קראדי הורשעו במסגרת הסדר טיעון כי ביצעו ללא היתר עבודות בנייה לצורך קליטת משלוחי משאיות חול והפעלת מכשור לצורך מחזור וסינון חול. בפרשה נוספת, ארבעה שנים לאחר מכן, ב-2018, הוגש נגד החברה כתב אישום שלפיו ביותר מעשרה מקרים, משאיות עמוסות פסולת שעזבו את תחנת מיון החברה השליכו אותה בניגוד לחוק בשטח חקלאי במושב תירוש, בין קריית מלאכי לבית שמש. תחילת הפרשה בספטמבר 2016, כשפקחי המשטרה הירוקה הציבו מערב סמוך לשטח החקלאי בתירוש, ועד מהרה תפסו משאית של טל אור קראדי שהגיע למקום בשעת לילה כדי לשפוך פסולת בניין. נהג המשאית, סלמן אל-סייד, עובד של החברה, סיפר בחקירתו על כמה מקרים שבהם נשפכה פסולת במקום. הפרטים הוצלבו עם אמצעי איכון טכנולוגיים שנמצאים בכל משאית, וכן עם הודעות והקלטות שנמצאו בטלפון של אל-סייד. לפי חומרי החקירה, כינוי החיבה של אלסד בחברה היה הלל, וכך כתב לו סדרן העבודה בצהרי 18 בספטמבר 2016, הלל, מחר בבוקר תפרוק בתירוש ותבוא לאשדוד מחר, יש לנו קצת מחולות. בנובמבר 2022 נעצר ליאור קראדי מבעלי החברה בחשד לזיוף אישורי הטמנת פסולת בהיקף עצום, בין היתר עבור פרויקט הרכבת הקלה בירושלים. בזדמנות אחרת, לפי חומרי החקירה, הוקלטה שיחת טלפון בין השניים. סדרן למד אמר אם בא לך לצאת היום לעשות אחת תעשייה, הכוונה לסוג של פסולת בניין. אלסד, לאן? איפה? סדרן, מעד הלום לתירוש. הכוונה לתחנת המעבר שהפעילה חברת בת של תל אור קרדי באזור התעשייה עד הלום. אלסד, מעד הלום? סדרן, לתירוש, לא בלחץ. אם בא לך, הוא אמר. אם בא לך, תצא. אם לא, לא. בהמשך העיד אלסד בבית המשפט השלום בקריית גת, יום אחד הציע לי הסדרן שלהם מטעם החברה שאנחנו ניקח את הפסולת הגולמית, שלא מקבלים אותה באף אתר פסולת, לא בראש העין ולא בקלנסווה, והציע לי שיש לו מקום פריקה במושב תירוש, שהשטח הזה שייך להם. לטענתו, ליאור קרדי אף נסע איתו כדי להראות לו את השטח. האחים קרדי כופרים בהאשמות נגדם וטוענים כי אלסד הוא עובד ממורמר שפעל על דעת עצמו, פוטר מהחברה וכעת מעוניין להפליל את בעליה. אלסד כבר הורשע בתיק במסגרת הסדר הטיעון, ונגזרו עליו שלושה חודשי מאסר על תנאי, וקנס של עשרת אלפים שקל. משפטם של האחים קרדי ושל סדרן העבודה ממשיך להתנהל. הטמנה שחורה, הדור הבא. במקביל, חקירה משמעותית יותר נגד תלאור קרדי מתנהלת בימים אלה ביחידה הארצית למאבק בפשיעה הכלכלית, במשטרה הירוקה וברשות המיסים, ובמסגרתה נעצר בנובמבר 2022 ליאור קראדי בחשד לזיוף אישורי הטמנת פסולת בהיקף עצום, בין היתר בפרויקט הרכבת הקלה בירושלים. מדובר בפרשה מורכבת ומסועפת, מרובת חשודים ומעורבים, שעניינה הקמת מיזם עברייני מאורגן ומתוכנן של הנפקת מסמכים כוזבים בתחום הגנת הסביבה, המאפשרים ביצוע הטמנה שחורה של פסולת שלא קדים, וזאת תוך כדי פגיעה באתרי טבע וגרימת נזק סביבתי משמעותי. הצהיר נציג להב 433 בבית משפט השלום בראשון לציון עם התפוצצות הפרשה. חשדות אחרים שנחקרים הם ביחס להלבנת הון. בדיונים שנערכו מאז טענו נציגי המדינה כי היקף העבירות שבהן נחשד קראדי עולה על 70 מיליון שקל. דרך התיק הזה גילינו התנהלות חשבונאית מאוד מדאיגה לכאורה סביב כל הנושא של פינוי הפסולת, החל מהייצור של הקבלן בפרויקטים ועד לקבלני הפסולת שהם אלה שאמורים לפנות, אומר סנץ בן שושן. התיק עדיין נחקר. בכל הנוגע לשריפה באזור התעשייה הצפוני של אשדוד, קשה לומר שהכתובת לא הייתה על הקיר. בביקורת פתע שביצעו פקחי המשרד להגנת הסביבה באתר של תל-אור קרדי, ארבעה חודשים לפני השריפה, נמצאו הפרות של תנאי רישיון העסק וכן של תקנות הגנת הסביבה. בגין ההפרות הללו פתח המשרד בחקירה פלילית, שלדבריו הסתיימה וממצאיה נבחנים כיום על ידי תובעת המשרד. בין היתר, לכאורה היו חסרות במקום תשתיות להקטנת זיהום, והתברר כי נקלטה בו פסולת שאינה פסולת בניין, כולל חומרים מסוכנים. באתר נקלטות ומטופלות פסולות שאינן פסולת בנייה, כגון פסולת צמחים, גזם, פסולת שמקורה בבית עסק, בית מלאכה, תעשייה או חקלאות, נכתב בדוח שהגיע לידי שומרים. במערומי הפסולת נראו גושי אפר, פסולת תהליכית ממפעל פלדה. נציג העסק הסביר לנו כי היא מכונה פסולת שחורה. חלקי מתכות ואלומיניום, פלסטיק, ניילונים, שברי משטחי עץ, מערומי אדמה, מערומי בוצה, יריות גומי, פסולת אלקטרונית כגון לוחות אלקטרוניים ועוד. במהלך הסיור צפינו בפריקת מחולה שממנה עלה עשן בשטח הסמוך למערומי הפסולת השחורה, המשיכו הפקחים בדוח. מתשאול נציגי העסק בשטח התברר כי היא הגיעה ממפעל פלדה, בדוח מופיע שם המפעל. כשהחומר במכולה נבחן ויזואלית, נמצא כי הוא חם ומעלה עשן, ולכאורה מדובר בפסולת מתנור ההתכה של המפעל. יצוין כי בסמוך למערומי הפסולת השחורה, נצפה המשטח ארוך ורחב הבנוי משכבות של פסולת אדמה, אפר, בוצה, שלקה, סוג של פסולת תעשייתית, וחלקי מתכות שהודקו באמצעות מכבש. הפסולות המוסגרות אוחסנו במערומים גדולים בסמוך למערומים גדולים יותר של פסולת בנייה, ולמערומי פסולות שאינן ברות מחזור. סיור פטע נוסף שנערך באתר בינואר, מצא כי ממשיכה להיקלט בו פסולת שאינה פסולת בניין, לרבות פסולת מאותו מפעל מתכת. ב-20 בפברואר 2023 ערך המשרד להגנת הסביבה שימוע לנציגי טל-אור קראדי, ובסיומו נאסר על כל פעילות באתר באזור התעשייה הצפוני של אשדוד, עד להסדרת רישיון העסק. עשרה ימים לאחר מכן, ערכה המשטרה הירוקה ביקורת נוספת במקום, וגילתה כי באתר ממשיכה לפעול תחנת מעבר לפסולת מתכת, וכן תחנה למיון בקבוקים. כשלושה שבועות לאחר מכן, פרצה השרפה המדוברת במקום. העבודות לפינוי הר הפסולת נמשכו כמעט שנה שלמה, ובמסגרתן הוצאו מהמקום כ-90 אלף טון פסולת. רק בינואר השנה דיווח המשרד להגנת הסביבה על השלמת המבצע. השרה סילמן באה לפרגן. במסגרת ההליך המשפטי להערכת צו הפסקת העבודה באתר, טענת על אור קראדי כי מקורו של הר הפסולת באתר הוא בפסולת שנקברה במקום והתגלתה רק לאחר שהחברה קיבלה את הזיכיון מהחברה העירונית לפיתוח אשדוד. בחברה אף הציגו דוח מטעם חוקר שריפות שהוזמן על ידה, שלפיו הדלקה פרצה כתוצאה מריאקציה ביוכימית בעקבות גשם שירד במקום ארבעה ימים לפני כן. מנגד, המשרד להגנת הסביבה טען כי מדוחות הביקורת ומהתרשמות אנשי המקצוע שסירו בשטח עולה כי מרבית הפסולת שנשרפה מקורה במיון ובניפוי פסולת שביצעה המשיבה. אנו מכירים את הטענה שהפסולת הייתה בבטן האדמה ואנחנו לא מקבלים אותה, אמר לשומרים בהקשר זה מנהל מחוז דרום במשרד להגנת הסביבה, אמיר זלצברג. בין ההפרות שהתגלו באתר, כאמור, נפתחה נגד טל קרדי חקירה פלילית. זאת לצד החקירה על הלבנת ההון והאישורים המזויפים שבהם נחשד ליאור קרדי והתיק על השלכת הפסולת במושב תירוש. כל זה לא הפריע לשרה להגנת הסביבה עידית סילמן להגיע ביולי 2023 לביקור באתר של תל אור קרדי באשל הנשיא. גם לא העובדה שהפסולת הענק באשדוד עדיין בער בעירה פנימית. התמונה המחויכת של השרה, מנכ"ל המשרד ומכובדים נוספים מחובקים עם ליאור קרדי עלתה בחשבון האינסטגרם של תל אור קרדי. ובפוסט מצורף נכתב כי הדגשנו בפניהם את העובדה שקבוצת טל אור קראדי חרתה על דגלה את השמירה על הסביבה תוך שימוש בטכנולוגיה מיטבית, חיסכון באנרגיה ומניעת מטרדים סביבתיים. לפני שלושה חודשים פרצה שרפה נוספת, הפעם באתר של טל אור קראדי בשדה תימן. במקרה הזה הכיבוי היה מהיר יותר ולא נותרה בעירה פנימית שנמשכה חצי שנה כמו באשדוד, עושים זלצברג. המפגעים הפסיקו תוך מספר ימים. והנושא הזה נמצא כרגע בהליך של אכיפה מנהלית במחוז. בחודש שעבר פרצה דלקה נוספת, הפעם באתר החברה בנאות חובב. החברה נערך שימוע במשרד להגנת הסביבה בתוך יומיים, והוצא צו להפסקת העבודה באתר בשל הפרות של רישיון העסק. כשבוע לאחר מכן, בעקבות תשובות שהתקבלו מהחברה, אישר המשרד את חידוש העבודה במקום. טלור קראדי, הדלקות נוצרו ללא קשר לפעולות הקבוצה. ביטלור קרדי נמסר בתגובה כי היא נמנית על חברות המחזור והטיפול בפסולת המובילות בישראל. מיום היווסדה, הקבוצה חרתה על דגלה את חשיבות השמירה על איכות הסביבה וההקפדה על פעילות בהתאם לחוק, וכך היא פועלת ותמשיך לפעול. האמירות בעניין ההליכים שהוזכרו על ידיכם מלאות בשגיאות ובאי-דיוקים, שכן הקבוצה מעולם לא הורשעה בביצוע עבודות ללא היתר להכשרת שטח במושב בית עזרא. בעניין ההליך שהוזכר בגין השלכת הפסולת במושב תירוש, החברה טענה וטוענת כי מדובר בעובד שפעל על דעת עצמו מתוך כוונה להשיג רווח אישי, והוא אף הורשע במסגרת ההליך. בעניינה של הקבוצה נשמעו כבר מספר הצעות מהתביעה, בהן למחוק את הקבוצה מההליך ובכך לסיים את העניין, ואולם לאור העובדה כי הקבוצה עומדת על חפותה, התיק נקבע להוכחות ולשמיעת פרשת ההגנה. לגבי ההליך בעניינו של ליאור קראדי, יובהר כי דובר בחקירה בלבד שבה הקראדי שיתף פעולה באופן מלא עם רשויות החוק, מתוך אמונה שלמה כי בשום שלב לא ביצע כל עבירה מכל מין וסוג שהוא. חשוב לציין כי גם לא הוגש נגדו כתב אישום, ובימים אלה מוגשת בקשה לסגירת התיק. בפנייתכם ציינתם שלושה אירועי שרפה שאירעו באתרי הקבוצה. מדובר בדלקות שנוצרו ללא קשר לפעולות הקבוצה, שכן לעתים יש מנגנונים בלתי נמנעים שיכולים להביא להיווצרות דלקה על אף שנעשתה הקפדה יתרה על כל כללי הבטיחות באש ומניעתה כפי שהקבוצה מקפידה לעשות. טלור אור נוקטת בכל האמצעים העומדים לרשותה כדי למנוע אירועים מצערים כגון אירועי דלקה, כאשר בכל אירוע חריג הקבוצה פועלת בשיתוף פעולה ושקיפות מלאים עם המשרד להגנת הסביבה, איגוד ערים לאיכות הסביבה וכלל הגורמים הרלוונטיים אשר אמונים על שמירת הסביבה בישראל. לעניין השרפה באתר אשדוד בזמנו, הקבוצה קיבלה חזקה במקרקעין מכוח זכייתה במכרז שפורסם על ידי החברה העירונית לפיתוח אשדוד, במהלך עבודות ר לאחר הזכייה במכרז ולצורך מימושו, הסתבר כי היא מצויה במקרקעין כמות רבה של פסולת קבורה, כנראה זמן רב. למרבה הצער, לאחר חפירתה של פסולת זו מהאדמה, היא תקחה בשריפה שפרצה באופן ספונטני, כתוצאה מתגובה כימית של חומרים שנמצאו בפסולת עצמה, ולא קשר לפעולות של טלאור קרדי. הקבוצה פעלה לחיבוי השרפה תוך השקעת משאבים רבים והשקעות בהיקף של מיליוני שקלים, ופעולותיה תרמו להשתלטות מהירה על השרפה בפרק זמן בן יום אחד בלבד, המהווה כעשירית מפרק הזמן שנציגי שירות הכבאות העריכו שיידרש לשם כך. כך גם לגבי שתי השרפות האחרות, בנאות חובב ובשדה תימן. לא היה באפשרות החברה למנוע את התרחשותן, ואף יתרה מכך, היערכותה המוקדמת של החברה, כמו גם פעולותיה הנחושות בזמן אמת, הביאו לה ולהפחתה בנזקים הסביבתיים שנגרמו על ידה. הקבוצה פועלת תחת התקנים הנדרשים ובשיתוף פעולה מלא עם המשרד להגנת הסביבה וגורמי אכיפה ומקצוע נוספים ככל שנדרש כדי לצמצם ולמנוע פגיעה בסביבה ובמשאבי הטבע. המשרד להגנת הסביבה נמסר בנוגע לתמיכות שהועברו לחברה, תמיכת המשרד בטלור קראדי ניתנה במסגרת תמיכות לשדרוג אתרים לטיפול בפסולת בנייה עבור אתר אשקלון, הפועל בהתאם לרישיון העס נדגיש כי המשרד פועל בהתאם להוראות התקם, תכנון כספים ומשק של ישראל ונוהל שר האוצר לעניין תמיכות, וכי בשלב זה נמצא שהאתר עומד בקריטריונים לתמיכה כפי שפורסמו בקול הקורא. המשרד ממשיך לעקוב, וכל שיהיו התפתחויות יישקלו הממצאים ובהתאם יתקבלו החלטות. השרה סילמן בתגובה, שוק הפסולת הוא שוק מורכב שסובל מחוסר התפתחות ומהיעדר מפעלי מחזור. לאור כך, המשרד להגנת הסביבה מעודד את הקמתם של מתקני מחזור פסולת בכל הארץ. במסגרת קול קורא של המשרד לתקצוב מתקנים למחזור פסולת בניין, זכתה תל-אור קרדי לתקצוב בעבור הקמת המתקן החדש שלה באשל הנשיא. השרה השתתפה בטקס חנוכת המפעל, ואינה עוסקת או מעורבת בחקירות כאלו ואחרות. המתקן נשוא השאילתה שלכם נמצא באשדוד. השרה מעניקה גיבוי מלא לכל גורמי המקצוע במשרד, ובמיוחד לגורמים העוסקים באכ האזנתם לכתבתו של דניאל דולב מגוף התחקירים שומרים, הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת.